קרה הבלתי יאומן. אלוף במילואים מוטי הוד, יחד עם חבורת אנשים בעלי חזון ועקשנות, הצליחו לשכנע את ממשלת ישראל להקים חברת תעופה חדשה למטענים, אשר נקראה קל קווי אוויר למטען. הם הציגו תפיסה חדשה, לפיה ניתן להוזיל באופן משמעותי את ההובלה באוויר, הן של הייצוא החקלאי והן של היבוא הכללי. הייתה זו אכן מהפכה אמיתית בתחום הטסת המטענים מישראל ואליה. תוך תקופה קצרה גדלה באופן משמעותי תנועת המטענים באוויר, עלות ההובלה של הייצוא החקלאי ירדה במאות אחוזים, ונוצרו תנאים להרחבה נוספת של הענף. במשך 20 שנה, מאז ועד היום, שקדנו להמשיך ולטפח את הרעיון של קל, לפתח שיטות, מתקנים לניצול טוב יותר של המטוסים, ולהמשיך לשכנע להעביר מטענים מהים לאוויר. אני רוצה להודות לכולכם, כל אלה שיושבים פה, על עבודה משותפת והרבה פרגון. אני רוצה להודות לעובדי קהל המסורים, אשר לא חוסכים מאמץ לתת ללקוחותינו את השירות הטוב ביותר. נאחל לעצמנו ביום חג זה להמשיך, לחדש וליזום, להמשיך ליהנות מעבודתנו ולהמשיך לחלום ולפנטז, וגם שחלק מהחלומות יתגשם. לאחר הברכות נביא לפניכם את סיפורה של קל בתמונות ובצליל. תודה רבה. אני מזמין את שלמה תירוש, מנכ"ל אגרקסקו, לשאת את ברכתו. עבורי לעמוד פה אחרי 20 שנה ולברך את קל, זה באמת סיפור של אגדה. ובשם החקלאים, שאני בעצם עומד פה בשמם היום לברך, קשה מאוד לנו להודות או להרגיש את גודל התרומה של קל לייצוא החקלאי. אני חושב שללא קל הייצוא היה קופא על שמריו באותם סדרי גודל שהוא היה בשנים 73, 74, 75, ולא היה לו שום סיכוי להתפתח לממדים שהוא נמצא היום. לא יודע כמה מכם יודעים שאילולא עשינו השנה עבודה מאוד מסיבית להוריד תוצרת לים, אז היקף המטענים החקלאיים באוויר היה צריך לעמוד השנה על משהו בסדר גודל של 89,000 טון. ואחרי מאמצים גדולים שעשינו עבודה מאוד רצינית להוריד חלק מהטונאז' הזה לים, אז יישארו משהו בסדר גודל של 74 עד 80,000 טון תוצרת חקלאית באוויר. לו היינו אומרים שלפני 20 שנה שזה יקרה, אני חושב שגם החוזה הגדול ביותר בינינו לא היה מאמין שבהיקפים כאלה אפשר להגיע. לכן אני חושב שהקמת קל פשוט הצילה את הייצוא החקלאי והפריחה אותו ופיתחה אותו, ובזכותו יש אזורים נרחבים במדינת ישראל, בעיקר באזורי הספר, שמתקיימים מהייצוא הזה, ובלעדי זה אני לא יודע מה הם היו עושים. קל זה סיפור של הצלחה, וכמו שמוטקי אמר, זה בזכות אנשי חזון, אבל איש החזון היה מוטי, ואחריו אנחנו צעדנו, אנחנו קצת עזרנו לו, אבל הוא היה בעל החזון, והוא בא איתו באיזה יום חורף אחד לפני 20 שנה לנגב, ביחד עם דדי שאיננו פה הערב, ונכנס בשקט ככה בצניעות. אני רואה פתאום האלוף מוטי הוד, אני שירתי בחיל האוויר עד שנת 66, בתקופה שמוטי היה מפקד החיל, ופתאום הוא מופיע אצלי בבית ומספר את הסיפור. חשבתי הוזה,
אבל הדליק אותנו והלכנו אחריו, ואנחנו כאן היום יחד איתו חוגגים 20 שנה לנס הזה. אני מוכרח להודות בראש ובראשונה למוטי. תדעו לכם, זה לא היה קל אז לשכנע את ממשלת ישראל. היום כולם מדברים על הפרטות ועל תחרויות, ומפרטים את בזק וזה, אבל להקים חברה שתתחרה אז במוביל הלאומי, זה בהחלט היה צריך הרבה תעצומות נפש לקבל אז החלטה כזאת, והיחידי שבאמת יכול היה לקבל החלטה כזאת זה היה רבין, זיכרונו לברכה. אילולא הוא, גם בחיים אני לא חושב שממשלה בלעדיו הייתה מעיזה לקבל החלטה מהסוג הזה שהיא קיבלה. מכל מקום, אני מודה למוטי, אני מודה לצצי, למוטקה, לגילון, לכל הצוות של אל-על, של קל. גם, אחרי הכל, 80% או 75% מהמטענים אנחנו מטיסים באל-על. עדיין. מכל מקום, אני מודה להם בשם החקלאים, ואני מעז לומר גם בשם הסוכנים והמטענים האחרים, בגלל שאילולא הייצוא החקלאי לא היה הייצוא הכללי. ואגב, אני רוצה להגיד הערה להנהלת קל, אנחנו הלקוח הכי גדול שלכם, ואף פעם אתם לא נותנים לנו פרס של סוכן. טוב, מכל מקום, כל הכבוד ותודה רבה, ושנגיע פה בשנות ה-40 לקל. תודה רבה. תודה לשלום על ברכתו, ואני רוצה להזמין את מר דני קרישמן, מנכ"ל משרד החקלאות, לשאת את ברכתו. אני רוצה להגיד לכם שאני מרגיש עם הפנס הזה כמו באלקטרז, הפנס הזה שרודף אחריי. אני אדבר בקיצור משני טעמים. אחת, זה בכלל מחטף שאני פה. והדבר השני, שלמה תמיד אומר לי, תגמור מהר, יש הטענת מטוס. הוא כבר מתוך שינה תמיד מדבר על הטענת מטוס. אני לא מצוי בהיסטוריה של הקמת, להגיד קל, לא אל-על, קל. אבל באמת להמציא מין המצאה כזאת יכול רק מישהו שיש לו איזושהי זיקה להתיישבות, שיש לו איזושהי הבנה מינימלית בטייס, שיש לו איזושהי אחריות ביטחונית או קשר לביטחון המדינה. אני חושב שרק מי שמאגד בתוכו את שלושת המרכיבים האלה יכול להמציא את ההמצאה הגאונית הזאת שקוראים לה קל. כי בעצם אני מניח שהיו צריכים לשכנע את הגורמים שיסכימו להקמת קל, ואת הקושיים אפשר להרגיש עד היום. עד היום אפשר להרגיש את הקושיים ואת הוויכוחים ואת הדברים שלא מצליחים להגיע אליהם בשביל להשלים את המהלך עד הסוף. צריך היה להציג איזושהי תזה שהיא גם קשורה לאסטרטגיה ביטחונית, ויש לה גם אלמנט כלכלי, או היגיון כלכלי. וזה באמת, מוטי, זה אפשר היה לצפות רק ממישהו מיוחד כמוך. לא רוצה להגיד מילים אחרות. והתוצאות מדברות בעד עצמם. אני חושב שחברת מטענים, וככה אומרים בעלי המקצוע, שמטיסה או מובילה 50,000 טון או 70,000 טון או 60,000 טון, זה נחשבת חברה גדולה מאוד, ובתור חברה שכזאת, לא אתם העובדים ולא הקליינטים של קל לא צריכים לסבול מנאומים, אלא ליהנות מהערב הזה. וזה מה שאני מציע לכם.
תודה, דני. אני אזמין את יו"ר מועצת המנהלים של קה"ל, אריק נחמקין, לשאת את דברו. אחרי דברי דני אני אהיה קצר. אורחים, בני משפחה ושותפים לעבודה מהמגזר החקלאי ומהמגזר המייבא מטענים חוזרים באוויר. לפני 20 שנה יזמו חברים הקמת חברה להובלת מטענים. היוזמים היו מוטי, צצי, רמי ודדי. שמות מעניינים ומבטיחים. הימים היו תחילת פיתוח הובלה באוויר, וביוזמה משותפת בין החבורה למגזר החקלאי קמה קה"ל. אין בכוונתי לעשות חשבון נפש ולא חשבון על הנייר. רק לומר תודה ליוזמים, לעובדי החברה, תודה לחקלאים, תודה ליבואנים, תודה לאגרקסקו ותודה לאלעל. עם כולם בחרנו לשתף פעולה ולצעוד ביחד. לעשות כל שאפשר כדי למצוא את המשותף ולא את המפריד. כתוצאה ממדיניות זו, אנו הם אלה, כולנו יחד, כחול לבן, נותני השירות ליצואנים וליבואנים. לחברות זרות לא כדאי לפתח קווי הובלה אווירית לישראל, וזאת בניגוד להרס ולתחרות הפרועה בקווי הנוסעים. יש רק להוסיף, אם נגזר עלינו לעבור שנים קשות, שלא יהיו יותר קשות מ-20 השנה או השנים הראשונות. אני מקווה שעדיין לפנינו אפשרויות רבות לפיתוח שירות והובלה יעילים וזולים לכולם. שיהיה לכולכם ערב טוב ומהנה מהתוכנית. תודה רבה. זה נראה אולי פשוט וקל, אבל העניין הרבה יותר מורכב ומסובך. קודם כל, אתה חייב לדאוג שהמטען יגיע בזמן למקום המשלוח. ואז אתה אורז אותו ובודק שלא יחול קלקול או נזק בזמן ההטסה. אז גורם נוסף נכנס למערכת. איך להטעין את המטוס. יש לך נפח נתון ומשקל נתון. אתה חייב להיזהר בשעת ההטענה שהמטוס יישאר יציב ולא ינפה הצידה. כי אם תעמיס יותר מדי, כל העסק עלול להתמוטט. ואז אתה מכניס שיקול נוסף. איך להטעין מקסימום מטענים במינימום נפח במשקל נתון. זוהי ממש אומנות, וזה לא הולך ברגל. איך לסדר בדיוק כך שתוכל לשלוח כמות מרבית. ואז נכנסים גורמים נוספים. אתה חייב להיות מהיר בשירות, להיות איכותי, לתת פתרונות לשאלות שצצות. אין מה לומר, מטענים מוטסים זה כמעט משחק באש. מסובך, מורכב, קשה, אין ספק. אתה חייב תזמון מושלם, שליטה ממוחשבת, ניצול מרבי של הנפח ויכולת אלתור, שירות מעולה ואיכות ביצוע. עניין מסובך שהופך